היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים. היום אני מכין לחמניות מתוקות ממוצא גרמני. אמורות להיות פנטסטיות, רכות, עסיסיות, קרנצ'יות. בואו מיד נצא לדרך. תוך סיר קטן על הגז, אני שופך 3/4 כוס, סליחה, 2/3 כוס חלב ו-150 גרם חמאה. עד שהחמאה נמסה. אני לא מביא לרתיחה, אני רק מחמם את החלב עד לרמה כזאת שהוא יכול להמיס את החמאה. וכמו שאתם רואים כאן, החמאה נמסה. אני נותן לזה טיפה להתקרר. אני חושב, עכשיו עובר לקרת המיקסר. אני משתמש בבבלישה. מכניס לקערה 500 גרם קמח, 7-8 גרם שמרים יבשים, נערבב קצת ביניהם. שתי כפות סוכר, שתי ביצים והתערובת של החלב והחמאה שהכנתי קודם. וכורת של מלח. ואני מפעיל את המיקסר ונש ככה במשך כ-3 דקות. אתם יכולים לראות שהרמה עליה אני חותר זה שהבצק יאסף סביב הבבלישה, וזה בדיוק מה שקרה לי כאן. כאמור, 3 דקות לישה. לאחר כ-3 דקות אני עוצר את פעולת המיקסר, מוריד את הבצק, בצק נפלא, קצת דביק, תראו אותו יורד בקלות מהבבלישה, תראו כמה שהוא רך ודביק. זה בדיוק הרמה שאני רוצה. עכשיו אני יכול להשאיר אותו כאן בכלי של בקערה של המיקסר. אני רק צריך לחסות אותה, וכך זה יישאר למשך כחצי שעה, לא יותר. אחר כחצי שעה אני מוציא את הבצק, קצת התקשה, נותן לו קצת לישה וטיפה קרום. יכול להיות שכדאי לעטוף אותו בשמן לפני זה. עכשיו אני חותך אותו, שימו לב שהוא לא נדבק לשיש, אני חותך אותו לעיגולים קטנים, 24 עיגולים קטנים כאלה, פחות או יותר. מנסה לעשות את כולם באותו גודל, נראה אם אני אצליח. עכשיו בינתיים כדאי לחסות אותם על מנת שלא יקבלו שוב קרום, וכל פעם נכניס מתחת. ככה אני עושה עם כל הבצק. תראו רק שהם לא תערבבו שוב אחד בתוך השני. גם אם יצא לכם פחות, לא נורא, זה יצא פחות לחמניות, לא כזה קריטי. אוקיי, ככה אני עושה עד שאני חותך את הכל. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח כל גוש כזה ועושה ממנו שלשול. אפשר עם היד, אפשר לשיש, איך שנוח לכם. אפשר גם קצת למתוח, כי פיתחנו בכל זאת קצת הגלוטן, אתם רואים, די גמיש.
זה. כנראה שבמקור העיגולים יותר קטנים, אם יצליחו לעשות 8. עכשיו שימו לב, יש לי כאן שלישייה, רגע, נקרב את זה קצת, שנייה רגע. עכשיו מה שאני עושה, יש לי כאן קערה עם אבקת סוכר, אוקיי? אני לוקח כל שלשול כזה וטובל אותו באבקת סוכר ומניח כאן. עכשיו אני קצת פה, ועכשיו אני סוגר אותם, מדביק בקצה אחד ומלפף אחד על השני לצורה של לחמניה כמו שעושים חלה, אוקיי? וגם כאן אני סוגר בקצה, מבצק מאוד נוח. עכשיו, הלחמניות המוכנות אני שם על תבנית, ניקח קצת אחורה שתראו, שם על תבנית וכך אני עושה עד שאני מסיים עם כולם, אוקיי? אפשר לחסות את המוכנות שלא יתייבשו ואני ממשיך הלאה. שהוא מכין שלשול, שלושה שלשולים כאלה, תראו כמה שהבצק, למרות שהוא לא להשנות אותו הרבה זמן, הוא גמיש למדי ומאוד נוח לעבודה. זאת יראה שוב למי שלא הצליח לעקוב, לוקח את שלושת הקצוות, מחבר אותם בקצה, מפריד קצת, מעביר את זאת על האמצעית, עוד פעם מרווח, וכך הלאה. אתם רואים, זאת מספר אחת, היא תמיד עולה על שתיים, שלוש עולה על שתיים, עוד פעם אחת עולה על שתיים, שלוש עולה על שתיים, ובסוף אנחנו סוגרים לנו כאן גם מעתקים. והנה לנו עוד לחמניה אחת, גם את זאת נשים לנו כאן. שימו לב שהקצוות מודקים, שזה לא ייפתח, וגם את הקצוות אפשר להכניס ממש מתחת לשוליים של הלחמניה. אני מקווה שזה ברור. אתם יודעים מה? אני אראה עוד פעם. נעשה את זה ממש לאט. נכין את השלשולים. אין לי ספק שיכולתי להכין שלשולים יותר קטנים. טוב, אני טובל באבקת סוכר. אני סתם אראה לכם שוב, כי אני נהנה, הרי אתם יכולים ללכת עם הסרטון אחורה, פשוט להסתכל, אז זה פשוט כיף לעשות את זה. אז שימו לב, שוב אני אראה, נגדיל את התמונה. עכשיו אני מחבר את הקצוות, בסדר? זה מספר 1, זה 2, זה 3. אז 1 בא על 2, הופך להיות 2 בעצמו. 3 בא על 2, רגע, נפתח לי. שנייה. 3 בא על 2, הופך להיות הוא 2. וחוזר חלילה, 1 בא על 2, 3 בעל 2, 1 בעל 2, 3 בעל 2, עד שנגמר לנו הבצק. אנחנו מדביקים שוב פעם בקצה, מכניסים מלמטה, והנה שוב יש לנו לחמניה לתפארת.
נוסיף אותה גם כן כאן. ככה אני אעשה עם כולם. אוקיי, סיימתי. יצאו לי 5 לחמניות ועוד 2 כאלה בודדות. תראו איזה יופי. עכשיו אנחנו משאירים אותם משהו כמו חצי שעה עוד מכוסות, ואז נכניס אותם לתנור. אנחנו מחממים תנור ל-160 מעלות, אוקיי? תראו איזה יופי, נראה לכם מקרוב, פשוט מדהימות. חצי שעה, זה לא כל כך תפח, אבל לא משנה. אני מכניס לתנור למשך כ-20 דקות עד שנעשה חום. לאחר כ-20 דקות לחמניות צצות מהתנור. תראו איזה יופי, שחומות, ריחניות, פשוט מדהימות. קצת נפתחו בקצה, צריך לסגור חזק. אני מעביר אותם עכשיו לקירור על גבי רשת. אני לא רוצה שתיווצר לחוט בתחתית. אז הנה הרשת שלי בעדינות רבה. הריח החימתי שלהם פשוט מטריף, אתם חייבים להכין. אז הנה לכם לחמניות מתוקות בסגנון גרמני, ממוצא גרמני נקרא לזה. תהנו מהם, בטח נורא טעים לפרוס אותם, למרוח חמאה בפנים ולהתענג. אז תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות בסרטונים הבאים. ביי.